רוצה, קודם כל, היד הזאת מפריעה לי. אני רוצה להגיע לצוואר שלו, כי אם הוא תפס אותי, הוא רוצה לעשות לי משהו לא טוב. או שאם הוא ג'ודאי, הוא רוצה להטיל אותי ולהיכנס. כן? אוקיי? אם הוא מתאגרף, הוא רוצה לתת לי גרוף, או בעיטה, או נגחת, משהו שהוא רוצה לעשות. אז קודם כל, אז שוב, אנחנו מתעסקים רק בעיקר. אני, העיקר מבחינתי, בלי מה זה, אני הנחתי עליו את היד, בסדר? עכשיו, היד הזאת מפריעה לי להיכנס לחניקה. אז מה שאני עושה זה אני מוריד אותה מעליי, אוקיי? עכשיו, שמתם לב מה קרה? דורון מדבר על זה המון. מה זאת אומרת? הוא אומר שזה דבר, הוא מתייחס לזה נורא בחשיבות רבה, לאופן שבו היד מופיעה, אפיר, מחליקה, מופיעה from nowhere כאילו, כאילו באפס מאמץ היא מגיעה למקום מסוים. אוקיי? אז הוא בלב, הגעתי. עכשיו מה שאני עושה, אתם רואים, אני פשוט חונק אותו. עכשיו, מה זה החניקה הזאת? מה זה הפעולה הזאת? יש פה את כבי הנשימה ואת הפיקה, יש פה שני שקעים. אני מכניס את הבושי שלי לשניהם. אוקיי? אוקיי, בסדר? אז מה אני עושה? זה הראשון, יש לנו חמש חניקות היום, אוקיי? אז הראשון זה אני יוצא, מגיע. הנחתי. עכשיו הוא קבל, אני לא יכול לחניקה, אני יכול, ללכת לתרגיל, אני לא מוכרח לחניקה. עכשיו תחשבו, אנחנו עם ג'יצו. אני לא מחויב למשהו, אבל אנחנו עכשיו מתאמנים על חניקה, אוקיי? הורדתי, לא את זה, הגעתי. היד שלי מחליקה, אתם רואים? היא מופיעה, אפיר. אתם רואים? זה כמו הסנשין הזה, אבל סנשין ויישום חופשי. סנשין, אתם יודעים, אני מנסה סנשין, כן, אבל סנשין זה לא רק הצד הזה, סנשין זה כל כיוון. סנשין זה גם תנועה קטנה, כל הזמן שהיא עם הגוף, כל הזמן שאתה כולך נמצא שם. ויש סוגים שונים של סנשין. אז כשהוא בא, אני מוריד את זה בעדינות, עולה. זה לא מאמץ, אוקיי? בסדר? אז בואו אוקיי, עשיתי את זה, נכנסתי. עשיתי, עכשיו אני לוקח את האצבעות ומכניס אותם פנימה ולמעלה. אוקיי? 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 אני שומר פה, אמרנו, אני מנטרל עכשיו את המתודולוגית, את הטיפול ביד. אם לא הייתי מנטרל, הוא בא עם היד השנייה, אני צריך לעשות לו, ואז אולי כבר אני אעשה משהו אחר. למשל, אני אעשה לו אולי משהו כזה. אוקיי? אבל אני לא רוצה את זה עכשיו, אני לא רוצה. אז זה נטרד לי, אוקיי? אז מה שאני עושה, אני עושה את זה ואני עולה. אני שם את שתי האצבעות, מכניס פנימה ועולה. יש משהו? אתם רואים? אז אני מנטרל, נכנס, לוקח אותו ומכניס פנימה. וזה חולשה, אוקיי? עשיתי את הדבר הזה, נכנסתי, אוקיי, עכשיו הוא עומד בצורה מעניינת, תוריד כי הוא לא עומד ישר, הוא עומד זה, אוקיי? אז אתם רואים, אני מתאים את עצמי לפי הנסיבות. אני יכול לשים את היד פה, אני יכול לשים את היד פה, אני יכול לשים את היד פה. אני מרגיש שעכשיו אני צריך לשים את היד קצת מאחוריו. אוקיי, עכשיו כשאני עושה את התנועה הזאת, אני עושה אותה בלי כוח. אני לא צריך להיות בובובה, אני לא צריך. תראו, יש משהו, לא? אוקיי. בסדר? אבל הוא בשליטה. אני לא צריך. הורדתי, תפסתי, אוקיי? סובבתי, תראי, זה סיבוב. הוא לא מצפה לזה, אין ציפייה פה. הוא מצפה שתן לו אגרוף, משהו, אבל... רואים? אוקיי? אוקיי, ואני...